אתה גם הולך לשלמית? לא. לאן אתה לוקח אותנו? איזה זורם. מה אנחנו עושים פה? מלבינים שיניים. מחכים שמשאית רדיו-אקטיבית תתהפך כאן, ואז אני אהפוך להיות מוגלי, הקרב מגע. אני לא יודע מה היא רוצה, אחי. את לא טבעונית? לא, נינה טבעונית. זה לא קטע של כל הדוגמניות נשק? קטע שלנו זה לצוד ולאכול את מה שאנחנו צועדות. מעלית מסרט אימה. מעלית הכי מסרט אימה. המפנה, שינוי והזזת ספרינקלרים. תן את המפתחות, למי שלא שאתה. בוא נארגן את מי, שם פה גם כמה דברים. מה נכתוב? בוא נשאיר ככה סימנים כמו שכולם משאירים. המזלזל. המזלזל. אם אתה רוצה להתקשר מישהו שזלזל בך, תעשי את הטלפון של גר. מה זה המזלזל? אתה מבין מה אתה נוקם? זה קשה אני? זה קשה אני, קל. וואי, קוראים את הסטורי. אתה ראית את הסטורי שלו? אתם כבר שמעתם שהחמוד הזה פה הוציא שיר חדש? שעות. ככה אז אנחנו עשינו סרטון תגובה. אתם כבר שמעתם שהחמודה הזאת פה הוציאה שיר חדש? הרבה מתפרגן לך, תסתמי. מתן רוצה לברוח. יש לכם ברצינות להתחרבן, אני לא צריך. זה משפיע על התפקוד המיני? לא. כי גם ככה יש לו בעיה, כבר יש שינוי כאילו. כן, נכון? אתה שפתיים, מי זה עוד? שיניים שלך יפות. וואו, אחי. אחרי, לא נדבר, לא נדבר. The wild west. אוקיי, חצי שעה לשעה. מה אתה נעברו כבר? שתי דקות? הזמן טס. מה אמרת? אז איך נעשה? אני לא מבין את מה שאתה אומר לדוק. שתיים קפה. אתה יכול לדבר יותר ברור? אתה יכול לפתוח יותר את הפה? לימורית, דברית, טלפון מוצא, בבי, נהילי ציסי צ'אפ, באתי לבקר את ליאל קלים שעמם, מתן ולידור בטיפול שיניים. חברים, אתם כרגע צופים באיך נהיה סרטון ויראלי. יכול להיות שהוא לא יהיה והשר ימחק את זה. אתה בינתיים תשב, תנוח. אני 10 דקות מסיימת את זה, מעלה. סגור? אבל לא מוותרים על הקורקינט. יו, אני בחדר של ליאל אלי בפעם הראשונה. אבל שר הוא מבולגן ברמות חיים שלי. אני מתרגש ברמות. יש לך מבט כאילו צילמו אותך בדייט ושעמם רצח. אם אי פעם הייתי בדייט עם גל, זה אני רק. היא יודעת לעשות הכל. טוב חברים, עצרו הכל, קבלו תמונת מצב, הקורקינט החשמלי לא פועל, כי ליאל הפעיל את הפנסים כל הלילה, אז אי אפשר להתניע אותו עכשיו. בוא נעשה זה, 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 אבל לא יצא מזה פלאש. שיש לי שאלה, מה את הכי אוהבת בגבר? אני אוהבת מאוד קעקועים. קעקועים? אוקיי, זה מבחינה ויזואלית. איזו תכונה? פנימיות? אוקיי. לא מיניות, פנימיות. פנימיות. עשיר. נכון, זו תכונה. זו תכונה, הוא עשיר, זו תכונה. שלא יהיה קמצן. שלא יהיה קמצן. איזה פוליטיקאית. זה שון, ואומר חצי-חצי. ברגע שגבר מזמין אותי לצאת, הוא מזמין אותי. ואם את מזמינה אותו, את שלמת? אל תבלבל את המוח! מה את מבלבל את המוח? אימאלה! נו, קדימה, תכונה. תכונה, די, שנייה, תנו לי. אני מאוד חשוב לי שיצחיקו אותה. חוש הומור. חוש הומור, יפה. הומור, יכול לחרמן אותי עוד. הנה זה מתרדר, הנה זה מתרדר, הנה זה מתרדר. הומור מרטיב אותי, תגיד מה שאתה רוצה. טוב חברים, כמו שאתם יודעים, אנחנו נמצאים בשיתוף פעולה עם One Project, חברת המותגים בין המובילות בישראל, והם דאגו לנו לארון העליים המדהים הזה. את הארון העליים הזה הם הכינו בעצמם, וזה בעצם נראה כמו קופסת נעליים אחת גדולה. בואו נראה. זה נפתח ככה מלמעלה, וזה נפתח... ככה מלמעלה! זה כמו הקופסה המסתורית הזאת שלא יודעים איך פותחים אותה. יש פה מקום ל-16 זוגות נעליים, פחות או יותר, ככה בספקולציה מאוד מהירה שערכנו עכשיו. שזה עדיין לא מספיק לכל הנעליים של גל. לא, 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 עושה יותר מזוג אחד. זה לא, אתה בחורה, אחי, אתה בבא, ולגל יש נעליים יותר מבחורה שזה מוגזם, אחי. יא שמן. מה? איזה קשר? למה הוא ישר מקלל? איזה קשר, אחי? זה בכלל לא ארון העליים, זה הקופסת קומפלקס של מתן, אם זה הוא כן. לידור כבר יודע, תפתחו את הדלת. אם זה מישל, אני ממש אתעצבן. יואו, אחי! וואלה, זה מלא! כן! הם דאגו להביא לנו גם זוגות נעליים. יותר נעליים ממה שהיה לי כל החיים, יגענו. היה לו זוג אחד כל החיים, זה לא כזה קשה להתעלות את זה. תפש לך, תפש לך, הוא עדיין רב איתך. עושים זוג אופרד על הנעליים? לא, זה כל אחד במידה שלו. אבל אנחנו תמיד אני ואתה. מה זה הנעליים המוגזמות האלה? הוא טסים לחופשת סקי. נכון. דאגו לנו לנעליים מיוחדות. הביאו לכם נעליים לחופשת סקי? יש לנו פה נעליים של מרל, אדידס, קונברס, ריבוק. הוא רב איתי על נעליים, אני בשוק. היטר, איזה נעל, בחיים שלו אני נעל כזאת, מה אתה מפגר? היטר, איזה נעל. אבל רשום פה גל.
ג'יזל רשום. תן, אתה מרגיש שבחורות נמשכות אליך יותר מאז שיש לך יותר בגדים? אני בטוח בזה. אפילו רוני אומרת שהוא נהיה יותר חתיך, ואז אני נותן לה סתירה. וזה עולם חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. תודה רבה לוואן פרויקט על הזרימה וההפתעות. מי שלא יודע, וואן פרויקט הוא אתר מותגים להלבשה והנהלה שעושים משלוחים בכל הארץ. אז כל מי שמתכנן לעשות קניית בגדים בזמן הקרוב, בבקשה תיכנסו ללינק שצירפתי למטה בדיסקריפשן, תיכנסו לאתר שלהם, תזינו בקוד קופון את המילה מייבה ותקבלו 15% הנחה על כל הקנייה באתר. שאוט-אאוט ענק לגלי שירי, גלי תודה רבה שאת צופה. תירשמו כמונו, תפעילו את הפעמון ותעקבו אחרי גם באינסטגרם, ואנחנו ניפגש בפלוג הבא חברים. להפתעות.